נעשה הנפה משותפת. זה הדקה תהילה שלך במקום שלי, הנה, אנחנו מתחלפים חזרה. אני השני הכי זקן. כדור הכי זקן, אבל הוא לא נרשם בטופס. אמרת שגזלתי לך דקה מהמשחק. אתה רוצה להניף? לא, תקשיבו. הלאה, יותם, יותר מהר. אני קובע. אני קובע. תדמור וחרמס עולים ביחד. החלטות שהגיעו לגמר. ואמרתי לכם, ההנצחה הכי טובה לכל של אבל זה לקיים את המפעלים האלה. ואישית זה חשוב מאוד הקשר עם הקבוצה, אוהבים. אני רוצה להודות קודם כל לנהגים. את הקבוצה מקום 4. ראש הקבוצה, ידידי, חרמש. הגיע אירופה לתל אביב. אני לוקח את הגביע הביתה. איתה. תמונה. יצור. יאללה כולם בוא. לא, תסתכל. תעשו כולם 4. תביא את מלך שער העונה. בוא, שער העונה. אבני, שער העונה. היי. בוא רן. עוגה, תעשה תמונה לכולם. עוגה. תעשו כולם 4. האלופים לשנה. תן לי להוריד אותך. הרמס! הייתי עושה לך כמו שאתה